שמונים ושמונה. שלום, אני בית. יהוה שומר ישראל. יהוה שומר ישראל. יהוה שומרך. יהוה שומרך. הוא שומר. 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 שומרים. שומרים. הוא שבי. הוא שבי. והם שומרים. הם שומרים. שניהם שומרי המלך. שניהם שומרי המלך. הם שומרי פתח האוהל. הם שומרי פתח האוהל. הם שומרי פתח העיר. הם שומרי בית אלוהי מצרים. הם שומרי בית אלוהי מצרים. האיש עומד בין השומרים. האיש עומד בין השומרים. הוא יושב. היא יושבת. הם יושבים. הן יושבות. הוא שוכב. היא שוכבת. הם שוכבים. הן שוכבות. הלך, הולך. יצא, יוצא. שמע. שומע, שומע. לקח, לוקח, לוקח, לוקח. שמע, שומע. לקח, לוקח. שלח, שולח. שולח. ידע. יודע. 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 הולך. הולכת. שומע. שומעת. שומעת. לוקח. לוקחת. לוקחת. יודע. יודעת. יודעת. הוא שומע. הוא שומע. היא שומעת. היא שומעת. הם שומעים. הם שומעים. הן שומעות. הן שומעות. הוא לוקח. הוא לוקח. היא לוקחת. היא לוקחת. הם לוקחים. הם לוקחים. הן לוקחות. הן לוקחות. הנער שומע. הנער שומע. היא שומעת דבר טוב.
Hi shomaat davar tov. Hayalda lokahat peri. Hayalda lokahat peri. Ish lokeach lechem. Ish lokeach lechem. Isha lokahat zera. Isha lokahat zera. Ani shoma'at et kol hanahar. Ani shoma'at et kol hanahar. Hi shoma'at tsa'aka. Hi shoma'at tsa'aka. Vehi omeret, lo yadati ma zot. Hi yoda'at. Hi yoda'at. Hi shoma'at kol hamor. Hi shoma'at kol hamor. Ish lokeach rimon. Ha'ish shoma' kol milhama. Ha'ish shoma' kol milhama. Hana'ar shoma' kol shofar. Hana'ar shoma' kol shofar. Ani shoma' et kol hanahar. Shaul hika et oyve Yisrael, vayikach et tzonam ve'et bekaram. Ve'lo asa ka'asher diber Yahweh biyad Shemuel, ki od hatzon ve'habakar chayim. Vayavo Shemuel el Shaul. Vayomer lo Shaul, baruch ata le Yahweh. עשיתי כאשר דיבר יהוה. ויאמר שמואל, ומה כל הצאן הזה באוזני, וכל הבקר אשר אנוכי שומע? לא עשית כאשר דיבר יהוה. למה לא שמעת בקול יהוה? אוזן שומעת, ועין רואה. יהוה עשה גם שניהם. אוזן שומעת, ועין רואה. יהוה עשה גם שניהם. אוזן שומעת, ועין רואה. יהוה עשה גם שניהם. מה האוזן עושה? היא שומעת. האוזן שומעת. מה העין עושה? היא רואה. העין רואה. יהוה עשה את האוזן ואת העין. יהוה עשה גם שניהם. אוזן שומעת ועין רואה. יהוה עשה גם שניהם. וידבר יהוה אל יחזקאל הנביא לאמור, ודבר עליהם, כה אמר אדוני יהוה, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם. ודבר עליהם, כה אמר אדוני יהוה, הנה אני לוקח
et bnei Yisrael mi bein hagoyim asher halchu sham. Yahweh lokeach et bnei Yisrael mi bein hagoyim. V'sam otam al admatam. Admatam. Ha'adama asher lahem. Admatam. Yahweh lokeach et bnei Yisrael mi bein hagoyim v'sam otam al admatam. Diber, medaber, medaber. Berach, mevarech, mevarech. Hu, medaber, hu, medaber. Hi, medaberet, hi, medaberet. Hem, medaberim. Hem medaberim. Henna medaberot. Henna medaberot. Ha'ish medaber. Ha'ish medaber. Ha'isha medaberet. Ha'isha medaberet. Ha'ish medaber. Ha'ish medaber. Ma ha'anashim osim? Hem omedim. Hem shotim. Hem medaberim. Hem medaberim. Ha'ish shomea et asher ha'isha medaberet. Ha'ish shomea et asher ha'isha medaberet. Ha'mitzrim medaberim. Ha'mitzrim medaberim. Shtei ha'nashim medaberot. Shtei ha'nashim medaberot. Ma shneihem osim? Hem medaberim. Ha'mitzrim yoshvim al mita. V'hem medaberim l'shon mitzrayim. Hem medaberim l'shon mitzrayim. Avram, שמע את אשר אני מדברת אליך. שומע אנוכי. אכלתי את צדקיהו. שקר, הנה צדקיהו. צדקיהו, אתה חי. בית, שמעי את אשר אני מדבר אלייך. שומעת אנוכי. אני חמור. לא, אברהם, אינך חמור, כי אישי אתה. לא כי חמור אנוכי.
וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר את הדברים האלה בבית יהוה. וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר את הדברים האלה בבית יהוה. מי שמעו את ירמיהו מדבר? הכהנים והנביאים וכל העם. איפה הוא מדבר? בבית יהוה. ירמיהו מדבר בבית יהוה. וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר את הדברים האלה בבית יהוה. וידבר משה אל העם לאמור, השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה, ויחי. מה זה ויחי? ויחי בסוף הפסוק. ויחי בסוף הפסוק. ויחי, ויחי. העם שמע את כל אלוהים מדבר מתוך האש, ולא מת העם. כי חיה. שמע את כל אלוהים ועוד חי. לא מת העם. ויחי. השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה, ויחי. השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה, ויחי. ויהי יהושע ביריחו. וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו בידו. וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה אם לצרינו? ויאמר, לא, כי אני שר צבא יהוה. עתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה, וישתחו. ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? מה אדוני מדבר אל עבדו? שלום.